כבר 10 שנים אני זוכר ומתגעגע, זוכר את אבא ומתגעגע לכל מה שקשור בו. אני זוכר אבא שחינך אותי ואת אחי להתמודד עם כל שערה בים, שטבע בנו את אהבת הים כילדים, שלח אותנו אל הגלים בימים סוערים ולימד אותנו לשחות עם הזרם ולא להילחם בו. כמו בים הוא אמר לנו, ככה בחיים. ואני מתגעגע לאבא שהיה מעמיס גלשנים על הרכב ויורד לאילת לגלוש איתנו ועם הרוח. בתוך הקשר שלנו תמיד נשבה רוח של 25 קשר לפחות. אני זוכר אבא חזק כמו סלע שסימן מטרות ונחל הצלחות, קצת בקשיחות והרבה בהתמדה. ואני מתגעגע לאבא שסיפק לי ביטחון אדיר ונתן לי להרגיש שהוא שם בשבילי תמיד ושיש לי על מי לסמוך. אני זוכר אבא שהלך והתקרב אליי עם השנים, שרקם איתי קשר מיוחד, תומך ואוהב וחמים, ואני מתגעגע לנסיעות המשותפות, לחוויות הסקי ולבדיחות הפרטיות. אני זוכר סבא שלא הספיק ליהנות מילדיי, דני, תום ואלכס, ואני מתגעגע לחיוך שהיה עולה על פניו, בכל פעם שקרא לדני נכתתו הראשונה בשם חד שם. אבא, בדיוק כמו שרצית, אנחנו ממשיכים אותך. הולכים בדרכך, התמדנו על פי הערכים שהנחלת לנו, והתגברנו על הרבה קשיים כמו שלימדת אותנו. יש לך משפחה נהדרת, עשית למענה המון בחייך, אפשר למדוד ולראות. ואם היית כאן עכשיו, היה לך במה להתגאות.
הייתי בן 10 כשזכיתי באליפות ישראל בטניס. הפרס הכי גדול, יותר מהגביע, יותר מהתודעה או התואר, היה המבט הגאה של אבא שלי. אני זוכר איך מיד אחרי התחרות הוא הסיע אותי בפונטיאק שלו ולא היה מאושר ממנו בעולם. זה הזיכרון הכי חזק שלי מאבא. אבא נתן הרגשה של עוצמה ותמיכה. נתן לי דוגמה איך להציב מטרות ולהשיג אותן בהתמדה ונחישות, בחריצות וסובלנות. אבא נתן לי ולכל משפחתנו את המקום שבו אנו נמצאים היום, המקום שהוא יצר ובנה בעצמו, ואנחנו היום נהנים מפרי עמלו. אבא היה שם תמיד. הוא היה בשליטה גם כשכמעט נרדם באמצע ישיבה, ופתאום היה פוקח עין או מרים גבה. הוא שלט בים במגרש הטניס במסלול הסקי, בעיקר הוא שלט בחיים שלו, מילא אותם בעשייה עד רגעיו האחרונים. היה לו טווח רחב של היכרויות, מחוץ לעבודה, בתוך העבודה, עם הרבה קרבה ולפעמים גם הרבה הקרבה. אנשים אהבו אותו, לקוחות הריצו אותו, והוא ידע להקדיש את הרגע הפרטי לכל אחד ואחד. אבא שלי מיצה כל רגע בחייו, אבל אני לא מציתי את אבא שלי. אחרי שהוא הלך, נשאר לי טעם של עוד. עוד מהפתיחות שהלכה והתעצמה בינינו דווקא בימיו האחרונים. עוד מהחום והקרבה שלו שחסרים לי בחיי. עוד מהאיש הקרוב שזכה להכיר את מיכל אשתי טרם לכתו, אח ילדיי, נום, יאלי ושלי, לא זכו לקרוא לו סבא. אבא, שאלו אותי מה הייתי אומר לך לו היית מופיע כאן לרגע. עניתי שלא הייתי אומר מילה. פשוט, הייתי מחבק אותך עד שהיה נגמר לי הזמן. Wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. ספק שאירוע כזה הוא מנגש. כבר הייתי ברואים כאלה אצל אחרים, אבל זו פעם ראשונה שאני אצל עצמי. אני רואה כאן הרבה אנשים שאני מאוד מאוד שמח לראות את כולכם. אני בכלל לא מרגיש כמו אחד שצריך לסכם משהו, אני מרגיש שיש לי עוד הרבה הרבה מה לעשות, אני רק בתחילת הדרך. ואני מקווה שתוכלו לחגוג איתי את לפחות את היובל 75. תודה רבה לכולכם.
בעשרה בינואר 1943 נולד האיש שהפך לימים לחבר עמו חלקתי פרק גדול בחיים. חייו של אבנר בעלי והאבא המסור והאוהב של טל ורון היו חיים מלאים במשפחה, בחברים, בעבודה, בספורט, בים, בטיולים ובאין ספור אתגרים. חיים מלאי ברק. אבנר היה איש של עשייה, בכל פריצת דרך הוא הוביל. בכל מה שהוא עשה הוא התמיד, וכל קושי ואתגר היו יעד וכיבוש. והוא כבש ערים, אנשים, מטרות. מעולם לא השתמש בצמד המילים לא יכול, ואף פעם לא היה גבול ליכולתיו. אבנר היה איש של שפע ונתינה. הוא האמין בשפע. השתמש בו כדי לפתח אפיקים וגם נתן ממנו בסתר. אבנר היה איש של פלדה, עם עמוד שדרה איתן ועם יכולת התמודדות מופלאה. אפשר היה לבנות עליו תוכנית שלמה של הישרדות ולצפות בו מנצח בכל תחום. הוא שיחק במציאות את התפקיד של הקשוח הטוב ההוא מהסרטים. למרות הגדולה שלו והכישורים שלו, הוא עצמו לא היה מרכז חייו, אלא העשייה הדינמית, האנשים שסבבו אותו, כל התחומים שלהם התחבר, והוא היה מחובר. הוא היה מחובר למשפחה. למרות שהעבודה טבע את רוב שעות יומו, הוא לא ויתר על זמן איכות איתי ועם הילדים, ובזמן האיכות הזה הוא שילב גם בילויים וגם עבודה משותפת. הוא היה מחובר לעבודה שלו, מערמת מוצרי טואלטיקה שקיבל יום אחד בשנת 1966 ממעביד שלו, כתמורה לשכר שהיה עליו לשלם לו, הוא יצא לדרך. 20 שנה אחר כך הוא רכש את חברת דנשר, ורק המעוף והברק של אבנר יכלו להפוך כמה סבונים לחברת ענק. המחירות היו בראש מעייניו. העבודה מילה אותו. וגורמים במשק הישראלי היו דמויות משמעותיות בחייו. כולם האמינו בו ובטחו בו, והוא מעולם לא יחזב. Is all I know, and I must choose to live for all that I can give, the spark that makes the power grow, and I will stand for me, treat me if I can, symbol of my faith in who I am, but you are my own. Follow on the road that lies ahead. Now won't let my heart control my head, but you are my only. We don't say goodbye, we don't say goodbye, and I know what I've got to be. People, talented, I make my journey through eternity. I keep the memory of you. אבנר היה מחובר לטבע ולים. הוא גדל על הים, חתר בו, גלש בו, וצלל למעמקים שלו. ואת המרגוע, בסוף יום עבודה, הוא היה מוצא מול ערוצי הטבע והגיאוגרפיה. הוא היה מחובר לספורט. כל נסיעת עבודה חורפית, שילב עם סקי, ובכל רגע פנוי, הוא היה מבלה במגרש הטניס. הגוף שלו תמיד בלט בחוסן, בנוי לתלפיות, חתיך, גבוה, שרירי.
והמוח שלו תמיד בלט בחקרנות. הוא חקר את עולם העסקים, את הים, את הרי הסקי, את החלל. וכן, הוא היה גם איש של אנשים. מגוון של אנשים, בני משפחה, לקוחות, חברים, שמתגעגעים אליו עד היום. אבנר יקר, גם 10 שנים אחרי שהלכת, לא נס לכך. היית ונשארת גדול מהחיים. We don't say goodbye.